כשאני מסתכל על הסיפור הזה של נתיב האבות, מתוך לא איך אנחנו רואים את זה, אם זה רשעות או עיוולת, אלא איך רואים את זה בצד השני. איך הם מסתכלים על זה, והם רואים את הדברים. הדברים מתפרסמים אצלם בעיתונים, בצורה שוטפת. יש דיווחים על הבגצים ועל מי זכה ומי לא זכה, והם יודעים בדיוק מה המשמעויות, והדברים מתפרסמים אצלם. הם מתייחסים לזה דרך פסוק אחד בקוראן. זה פסוק מדהים, שהוא נופל על הסיטואציה הזאת כמו כפפה על יד. באותו פסוק מנבא הנביא מוחמד שיום יבוא והיהודים יהרסו את בתיהם במו ידיהם ובידי המוסלמים. וכאן אני רוצה, זה אוקיי, ברור לחלוטין מה המשמעות של הריסת בתים שהיהודים עושים, שהם עושים כי כתוב בקוראן. אבל זה לא מולו המשמעות, זה מה שאנחנו רואים מתוך הנקודת מבט שלנו. וכאן צריך להסביר משהו על האסלאם שלא תמיד אנחנו מכירים. האסלאם זו דת שנולדה במאה השביעית בחצי האי ערב, בעיר מכה, כשאותו אדם, מוחמד בן אבדאללה, מביא כל מיני נבואות לבני שבטו, בני קורייש, מספר להם שיזנחו את האלילים ויאמינו רק באללה אחד שלא רואים אותו ולא שומעים אותו, אל אבסטרקטי. הם לא היו רגילים לזה, כי היו להם אלילים מוחשיים. הקעבה למשל, האבן השחורה במכה, הייתה אלילה במשך מאות שנים. אלילה הממונה על הפריון, אלילת הפריון. למה? כי היא נראית כזה אבן גדולה בצורת ביצה כזאת גדולה, חלקה, כמו בטן של אישה בהיריון. ולכן עבדו אותה, גם גברים וגם נשים. והוא מביא להם סיפורים על אללה ועל גן עדן ועל הגיהנום ועל שכר ועל עונש ועל יום הדין ועל העולם שנברא בשישה ימים ועל האיש שנברא מבוץ, טין, והאישה שנבראה מצלה והתפוח בגן עדן, עץ הדעת. ועל הגירוש מגן עדן, ועל נוח, והטבע, והמבול, ואברהם, ויצחק, ויעקב, וישמעאל, והגר, ויוסף, והאחים שלו, קטונת הפסים, ושזרקו אותו לבור, ושמכרו אותו למצרים, ומה שהיה שם עם הגברת, והבית סוהר ובני ישראל והשיעבוד של פרעה. צריך את זה? אני אחזיק את זה ביד. ושיעבוד פרעה? לא שומעים. לא, זה לא סאונד של ה... זה הסאונד של זה? כן. הבנתי. והבני ישראל שפחדו להיכנס לארץ כי יש בה ענקים, זוכרים את פרשת שלח? ועל ישו ויוחנן ועל דוד ושלמה, כל הסיפורים הללו שיודעים בדיוק מאיפה הם לקוחים. מאיפה היו לו כל הסיפורים הללו? היה לו חבר יהודי, קראו לו קעב, גר אצלו בבית. וממנו הוא שמע את כל הסיפורים מהתורה, מהנביאים, מהכתובים,
על נביאים כמו זכריה וישעיה. מהמדרשים יש סיפורים שם, מהתלמוד. והוא היה המקור, אותו קאב. וכשמוחמד בא לבני שבטו ודורש מה שדורש ומספר להם את כל הסיפורים הללו, הם עושים ככה: מה אתה מוכר לנו? כל מה שאתה מספר לנו זה אסתיר אל אוולין. זה בקוראן. אסתיר אל אוולין פירושו סיפורי הקדמונים, הראשונים. אתם יודעים, אוול בערבית זה ראשון, אסתיר זה ריבוי של אוסטורה, זה קשור למילה סטורי הלטינית. סיפורים, מעשיות. אתה ממחזר חומר יהודי ונוצרי. אתה עושה copy and paste. ואתה מגיש לנו עבודה שהיא לקוחה מהאינטרנט. אוקיי? פחות או יותר. מה שקורה היום. ביג טיים זה קורה היום. באקדמיה, ואני רואה את זה. זאת אומרת, אתה פלגיאטור. גנב ספרותי. אתה לוקח חומר יהודי ונוצרי ומנסה להרכיב או לייצר דת חדשה, ואתה סתם מוכר לנו פה קשקושים. ההאשמה הזאת שכל האסלאם זה פייק ניוז שאתה ממציא, הסתיר אל אוולין מופיע בקוראן 11 פעמים. זאת אומרת, בכל מקום שהוא היה מגיע, מה היום? מה הבאת לנו היום מהיהודים או מהנוצרים? אוקיי? זאת אומרת, עשו ממנו חוכה ויתלולה. צחקו עליו בפרצוף, ביזו אותו, גם רצו לרצוח אותו. במקורות הנוצרים אנחנו לומדים שאין נביא בעירו. זה מובן. כי בעיר שגדלת, מגיל אפס, ההוא זוכר אותך עם חיתול, ההוא אצלו גנבת אסקידיניות, אצלה הוא גנבת לימונים, להוא שברת חלון עם הכדורגל, אז מה, נביא? פתאום נהיית? מה? פתאום אללה מדבר איתך? מה אתה אומר? מה אתה מספר? אוקיי, עשו ממנו צחוק לא נורמלי. ואין דבר יותר מבזה מאשר שאתה מביא לאנשים בשורה חדשה, דת חדשה, רעיון, אידיאולוגיה, וכולם אומרים לך, מה אתה, התקת את זה מהם. אוקיי, זה היה המצב, זה היה הייתי אומר, המצב שבתוכו מנסה מוחמד במשך 12 שנה לפעול ולא מצליח. ההצלחה שלו במכה בתקופה הראשונה של חייו הייתה עלובה מאוד. הוא הצליח להסלם אולי 30, אולי 40 איש, לא יותר. 12 שנה, הבן אדם מטיף להם יום אחרי יום, מספר זעום של אנשים מצטרפים אליו. כאשר בעצם, אם אנחנו מנתחים את כל הסיטואציה הזאת שעומד בה, האתגר הגדול ביותר שהיה לו זה לשכנע את בני מכה שמה שהוא מביא זה לא סיפורים של היהודים אלא סיפורים מקוריים. איך אתה מייצר כזה דבר כשהם מכירים את הסיפורים? אתה צריך פה להמציא איזשהו מנגנון שיוצר מצב שאתה דת אמת והיהדות והנצרות הם דתות קשקוש, כדי שלא יגידו לך את הקטע מהם. וככה האסלאם בעצם מציג את עצמו כבר מימי מוחמד כדין אל חק, דת האמת, ואילו היהדות והנצרות הם דין בטל, הם דתות בטלות. זאת אומרת, הם פעם היו, אבל היהודים, ולאחר מכן, היהודים בגדו באללה, לא האמינו במוחמד, זייפו וסילפו את כתבי הקודש, מה שגרה ירוע בדלו, אז אללה זרק אותם לגלות, לקח מהם את הבשורה, נתן את זה לנוצרים, אבל גם הם ירוע בדלו, בתורם, זאת אומרת, זייפו וסילפו את כתבי הקודש, ולכן אללה גם לקח מהם, נתן להם את האנג'יל, כן, את האבנגליונים, וגם הם בגדו באללה, אז אללה לקח את זה מהם, ונתן את הבשורה למוסלמים כקוראן ערבי מובין, זאת אומרת קוראן בערבית ברור, ועכשיו זה תורת האמת שבידי המוסלמים,
כאשר מה שיש ליהודים ולנוצרים זה הכל זיוף, והדתות שלהם דתות שעברו מן העולם. זאת תמונת העולם כפי שהאסלאם, האסלאם מציג, כדי ליצור מצב שהאסלאם הוא דת מקורית, ואם יש דמיון בין היהדות לנצרות, על פי הסיפורים הללו, זה בגלל שהיהודים והנוצרים לקחו מאיתנו, המוסלמים. זאת אומרת, reverse engineering של העולם ושל ההיסטוריה, כדי להכשיר את האסלאם על חשבון היהדות והנצרות. זה המצב בעולם על פי הגישה האסלאמית. וכך העולם ממשך, והאסלאם כובש ארצות, הוא מוכיח שהוא דין חק, דת אמת, כי אללה עוזר להם. היהודים בגלות, הנוצרים מפורקים ומפורדים ולא שולטים על כלום, חוץ מאשר על הוותיקן, ובעצם העולם מאז 1400 שנים מוכיח שהאסלאם הוא דת האמת, ואילו היהדות והנצרות הם דתות בטלות, תראו איך הם נראים. זה המצב בעולם. איפה הבעיה? במאה השנים האחרונות מתחיל תופעה מאוד מאוד בעייתית. היהודים חוזרים מהגלות לארץ שלהם, חוזרים לארץ במספרים גדולים, מקימים פה כוח מגן, 48 משתלטים על חלק מפלסטין הקדושה לאסלאם, וראי ארץ באסלאם יש לה רק כרטיס כניסה חד כיווני לאסלאם ולא החוצה. אין דבר כזה להוציא ארץ מהאסלאם, הכל רק יכול להיכנס לאסלאם ולא לצאת. מקימים מדינה והופכים לריבונים, וזה עוד תאונה, מכיוון שיהודי על פי האסלאם יכול לחיות תחת כנפי האסלאם כאהל דימה, כבני חסות של האסלאם, על פי ההלכות שהאסלאם קבע עבורם. זאת אומרת, יהודי לא יכול לרכוב על סוס, רק על חמור, לעומת מוסלם שיכול לרכוב על סוס, גם נוצרי. יהודי חייב ללבוש תו צהוב. רבותיי, זה הומצא בבגדד במאה התשיעית, לא בגרמניה ולא בפולניה של המאה ה-20. אוקיי? הטלאי הצהוב, זה המצאה אסלאמית. הם העתיקו את זה שם. נוצרי צריך ללכת עם טלאי ורוד. נוצרי ויהודי לא יכולים למכור יין ברחוב, שם המוסלמי יקנה את זה. נוצרי לא יכול למכור חזיר, שם המוסלמי יקנה. יהודי ונוצרי צריכים לשלם ג'יזיה, זאת אומרת מס גולגולת, כשהם זוחלים על האדמה, מכיוון שבקוראן יש פסוק שהם צריכים לשלם את הג'יזיה כשהם מושפלים. זאת אומרת, ככה העולם צריך להתנהג. אבל במאה ה-20 פתאום הדברים מתהפכים. היהודים חוזרים לארצם, חוזרים לריבונות שלהם, יש להם צבא, ושומו שמיים, הם הורגים מוסלמים. ממתי ליהודי יש זכות להרוג מוסלמי? ליהודי אפילו אין זכות לתבוע מוסלמי בבית משפט, כי ליהודי אין מעמד. והם מקימים מדינה, למרות הכל. זה קצר תיאולוגי. זה אבסורד תיאולוגי. מכיוון שהיהדות היא דת בטלה, איך יכול להיות שהם חוזרים לארץ, חוזרים לעצמאות, חוזרים למדינה, חוזרים לצבא? זה בשבילם קורצ'לוס, תפיסתי, דתי, איום תיאולוגי על האסלאם. 67, ישראל כובשת עוד חלק מהארץ ואת ירושלים, חוזרת לירושלים, מה יקרה עכשיו? היהודים ירצו לחזור להר הבית. ואז בעצם היהדות תחזור להיות דת חיה, דת קיימת. מה יהיה על האסלאם שהגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות ואת הנצרות? זאת אומרת, האסלאם שעבר הרבה מאוד צרות לאורך חייו, למד איך לטפל בצרות, כאילו שזה ניסיון. אבל מה שקורה היום זה משהו מסוג אחר. איום על האסלאם, זה עוד לא היה מעולם. הם לא יודעים איך להתייחס עם זה. ולכן יש היום, ככל שאנחנו יותר ויותר מתקרבים
למה שקורה בהר הבית, ומתפללים, שומו שמיים, לכן הם מתנגדים לתפילת יהודים בהר הבית. למה? כי זה מראה שהיהדות חזרה לחיים בהר הבית. זאת אומרת שכל מה שאנחנו רואים היום והבנייה והכל, זה מראה שבעצם יש פה איזשהו תופעה אנטי-אסלאמית שהאסלאם לא מסוגל להתמודד איתה. כי אין בכל הספרות האסלאמית מה אנחנו עושים כשהיהדות תחזור לחיים. אין דבר כזה. אין, לא הייתה מעולם התמודדות עם המצב, כי זה לא קרה. זה לא היה. יהודים היו בגלות כל השנים. ולכן מה שקורה בשנים האחרונות זה, הייתי אומר, איזושהי אובססיה של אנשים שעומדים בפני מצב דתי, אתגר דתי, שאין להם שום כלי להסביר אותו, שום כלי להפנים אותו, ושום כלי איך לחיות איתו. לכן זה יוצר אצלם שיגעון. פתאום באים היהודים וכאילו מוכיחים שהאסלאם בסדר, כי הם הורסים את בתיהם במו ידיהם. הם מוכיחים שמה שכתוב בקוראן נכון. הריסת הבתים בראייה התיאולוגית, בראייה הדתית האסלאמית, היא בעצם חותם הכשר לקוראן, שהוא לא אסתיר אל אוולין, הוא לא סיפורי הקדמי, אלא עודת אמת. למה? כי היהודים עושים בדיוק את מה שהנביא מוחמד ניבא עליהם, שהם יהרסו את בתיהם במו ידיהם. זה אישור שהאסלאם נכון, אישור שנבואתו של מוחמד נכונה, וכמו שהוא ניבא שהם יהרסו את בתיהם במו ידיהם, כך הם ילכו שוב לגלות, כי זה המקום שלהם. כי היהדות היא דת בטלה. וכל מה שקוראים היום, זמני וילך לזזל. כך הם מסבירים את מה שהולך לקרות פה. זה מעודד, זה מכניס להם מוטיבציה להמשיך וללחוץ, להמשיך לפגע, כי ככל שהיהודים יתייאשו ויהרסו את בתיהם במו ידיהם, כך מתקרב הרגע שבו הם ייקחו את כל מה שיש להם ויברחו לזזל, למקום שאללה הועיד להם בגלות, תחת כנפי האסלאם, כאהל דימה, כבני חסות. זאת אומרת, יש תקווה לאסלאם שהגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות ולהחליף את הנצרות. זו הדרך שבה הם מסבירים ורואים את מה שקורה פה. מסקנה, מי שהורס בית יהודי בארץ ישראל שופך שמן רותח על מדורת הטרור, מעודד טרור, כי זה מביא להם תקווה. הטרור לא מגיע מייאוש. כשאדם מיואש הוא בורח, הטרור מגיע מהתקווה. זה נותן להם תקווה שכמו שהנבואה הזאת מתקיימת לעינינו, זאת אומרת המוסלמים, כך גם התקווה הבאה של הריסת כל המדינה תגיע גם תגיע. למה? כי זה מתקיים. מישהו פה במדינה הזאת לא מבין את הקשר בין העניין הזה של הריסת בתים לבין העידוד שזה נותן למפגעים, לטרוריסטים ולכל אלה שמפנטזים על חיסולה של מדינת ישראל לגמרי. עכשיו, איך אני יודע? הם מראים את זה. תראו את הדבר הזה. זה ה... צד אחד, אל-קודס לנה, ירושלים שלנו. וזה אש"ף, שימו לב, זה דגל אש"ף. זה לא חמאס. זה החברים. כן? ירושלים, מתי הייתה ירושלים שלהם? מתי ירושלים הייתה בירה שלהם? מעולם. מעולם ירושלים לא הייתה בירה של שום דבר ערבי או אסלאמי. מעולם לא ישב בחליף, דרך קבע, אמיר, סולטן, נסיך, שום דבר, לא ישבת. צד שני, פלסטין.
פלסטינה שלמה. והם מבינים את הקשר. כי כשירושלים תהיה שלהם, כל הארץ תהיה שלהם. כי היהודים התייאשו, הם יהרסו את בתיהם במו ידיהם, ילכו לעזאזל, חזרה לגלות, וכל הארץ תהיה פלסטין. הקדושה לאסלאם. זו המשמעות הפנימית, כפי שהם רואים את הריסת הבתים. לצערי, חוץ מכם ומי ששמע את הדבר הזה קודם לכן, לא מבין, לא מודע לעומק של מה שהם עושים. שהריסת בית פה, בריאתם, זה הפתיחה או הקדמה להריסת בית פה ובתל אביב ובכל מקום אחר. למה? זה יגיע. כמו שהנבואה הזאת התקיימה פה, כך היא תתקיים שם ושם ושם ושם, והכל הולך לזזל. יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע סבירין. אללה הוא עם בעלי הסבלנות. זה ייקח עוד שנה, עוד 10, עוד 100, עוד 200. כמו שירסו פה, ירסו מקומות אחרים, יגיע גם יגיע. איך יגיע? הם הולכים ונחלשים, כל מיני ארגונים מחלישים אותם, כמו שלום עכשיו ושוברים שתיקה וכל החבר'ה הללו. זה הכל מראה את הרכב של החברה היהודית, מראה את חוסר הרצון שלהם באמת להילחם על מה שהם חושבים, מה שחלק אומרים ששייך להם. זה מראה עד כמה החברה היהודית אין לה שום סיכוי לחיות פה. ולכן חבל לתת להם שלום. אם יהיו עוד ארגונים, ואפשר לעודד עוד ארגונים, אפשר לשלם לעוד ארגונים, ולהביא עוד כספים לעוד ארגונים, ולעוד פעילים, כן? אז זה מה שיחליש את המדינה. לכן, יום אחד כתבתי מאמר, למה אין שלום? בגלל שלום עכשיו. בגלל למה אין שלום? כי שכננו, כשהם רואים את הפעילות של ארגוני השלום, הם מתעודדים להמשיך את המלחמה. מכיוון שאם יהיה עוד מלחמה, אז יהיו עוד ארגוני שלום. אם אין מלחמה, אין ארגוני שלום. זאת אומרת, קיומם של ארגוני שלום בעצם מעודד אותם להמשיך במלחמה. כדי שיבואו עוד יהודים ויבקשו וילקקו לנו את הנעליים ויבקשו שלום בכל מחיר. אם היה שכל לאותם אנשים, היו אומרים, אנחנו לא צריכים שלום. אז המחיר יורד, אפשר לעשות שלום. ברגע שאתה רוצה שלום, המחיר עולה. לדרגה שאתה כבר לא יכול לשלם. אתמול בערב פגשתי באיזשהו אלפן טלוויזיה את ג'סיקה מונטל. מנכ"לית שלום עכשיו? מנכ"לית שלום עכשיו. אמרתי לה את זה. היא אומרת, אתה לא משכנע. אמרתי, רגע, וכשיצרו לך את המשכורת, זה כן ישכנע? אתם יודעים מה המשכורת שלה? אני לא אגיד. הם מקבלים משכורות מכל מיני ארגונים, איחוד אירופאי, קרן פורד, ולדעתי יש גם כסף קטרי שם, כי קטר תומכת בכל שונאי ישראל. לדעתי יש פה, זה תעשיית כסף, לפני שזה תעשיית שלום. המניע שם לדעתי זה כסף, יש לי הוכחה קטנה על זה. פעם הציעו לי להצטרף לכזה ארגון, אבל לא צריך לעבוד בחיים. בוא תעבוד אצלנו, יהיה לך שם, מה שאתה צריך. הציעו לי הסכם, כן, חוזה שצריך להיות אידיאליסט. לא לקחת את החוזה הזה, כמה שהציעו לי. למה? כן, דבר ערבית והכל, יאללה בוא תעבוד איתנו. אוקיי? וזה הכל, לא מבינים שהפעילות שלהם מנציחה את המלחמה, ממשיכה את המלחמה, מעודדת את המלחמה. וכשהם רואים בית נהרס, זה בעצם הסיבה למה להמשיך ולהילחם. כי אז הם יהרסו עוד ועוד ועוד בתים. כי המורך יבוא לליבם, פחד, וגם בגץ יעזור להם. וזה הסיפור. להערכתי, כל בית שנבנה, זה עוד תוספת לשלום. למה? כי ברגע שהם יבינו שאנחנו לא מנוצחים, לא על ידי ארגוני השלום, לא על ידי בגץ, ובוודאי לא על ידם, הם יבינו שאין להם ברירה אלא לתת לנו שלום. לא שלום של חיבוקים ונשיקות, אין דבר כזה במזרח התיכון.
מזרח התיכון שלום, זה מצב שמקבל רק מי שאיננו מנוצח, מישהו מסוכן מדי להתחיל איתו, מישהו שהוא חזק מדי, ומישהו שייתן לך בין העיניים, כן, בתגובה לא פרופורציונלית על כל הטרדה. הוא מקבל שלום. זאת אומרת, שלום זה שעוזבים אותו במנוחה ולא מתחילים איתו. אין באזור הזה שלום אחר. זה לא אירופה וזה לא אמריקה. ולכן, כל מי שפועל למען השלום, זאת אומרת, בכל אותם ארגוני שלום לא מבין שהוא בעצם מעודד את מצב המלחמה. מה לעשות? אנחנו חיים במזרח התיכון. התרבות פה היא שונה מאשר באירופה. שונה מתל אביב. שונה מאופן שבו הרבה מאוד מהישראלים חושבים. ולצערי לא מספיק לומדים לא ערבית ולא תרבות ערבית ולא אסלאם ולא קוראן ולא כלום. ולא מבינים בתוך איזה סביבה תרבותית אנחנו מנסים לשרוד. חושבים שאם אתה תלקק את הנעליים שלהם, אז תקבל שלום. לא מבינים שפה אם אתה מלקק את הנעליים של מישהו, במקרה הטוב תקבל ביתה. כך שבעניין הזה לדעתי, נחרצת לחלוטין, יש איסור חמור בהריסה אפילו של אבן אחת, שלא לדבר על בתים שלמים, ושכל מי שתורם לנושא הזה, בעצם מנציח את מצב המלחמה. וכן, אתה יכול לפרסם שאני אומר, שלום עכשיו תורמים למצב המלחמה, שלום עכשיו אחראים להמשך המלחמה, שלום עכשיו ודומיהם, כן, והתנועות שיצאו מבית המדרש שלום עכשיו, הם אחראים להמשך הסבל שאנחנו סובלים פה. ברגע ביום שהם יבינו את השטות, את האבילות, וכאן זה אבילות, מעבר לרשעות, את האבילות שמאחורי הדבר הזה, הם יבינו אולי שלטובת כולנו, ולטובתם עצמם, הם צריכים לבנות פה, ולא רק ברחב ירושלים. פה הם צריכים לבנות, ואז אולי יקבלו שלום. כשאנחנו נופיע כאומה שלא ניתנת לניצחון. תודה רבה. שאלות אם יש, אני, כן. כשיזם פלסטין, המפה שהראית פה, לפני אחת ששת ימים הייתה יותר קטנה, בלי יהודה ושומרון. אתה מבין מה יש לתכם? לא. איפה זה פלסטין שלהם? נקורה זה פלסטין? או שנקרא זה פלסטין, נקורה זה פלסטין? יפה, אקה. לא, אבל כאילו... פלסטין במפות שלהם... מה שיהודים כבשו? ב-48. תראה, כשאתה מסתכל... על מה שנקרא האומנות הפלסטינית. מסתכל. תמיד פלסטין היא פלסטינה שלמה. לא כולל הגולן אגב. אלה מחזיקי מפתחות שיש לי בבית, זה צילמתי אותה מהבית. אתה רואה פה ארץ ישראל השלמה. פה. לפני 67. פה. אתה רואה, זה פלסטין. אתה רואה פה? המפתח של השיבה. אוקיי? כאן, הארץ היא שלמה. אבל מה שאני שואל, הרי לפני 67 לא היה להם את יהודה ושומרון, נכון? בעת השונה. היה שם... מה, כשירדן כבשה את זה? המפה פתאום השתנתה אחרי 67, נכון? ודאי, כי כל עוד ירדן הייתה פה... זה לא פלסטין. אגב, אותם ערבים שגרים ביהודה ושומרון, כאשר ירדן שלטה פה, מ-48 עד 67, אם מישהו מהם היה מדבר על עם פלסטיני ומדינה פלסטינית, היו תולים אותו מהלשון. המוחברת הירדני, המודיעין הירדני. אף אחד לא דיבר על זה. אשף, תראו, פתח, כן, התנועה לשחרור פלסטין, חרקת תחריר פלסטין, היא נולדה בשנת 60, 59, 60, תלוי למה אתה קורא, נולדה. מה זה היה פלסטין אז? תל אביב ובאר שבע ונעריה וחיפה. כן, פה זה עדיין היה ירדן. אשף, שנוסד ב-64, זה השחרור פלסטין של יפו וחיפה. לא פה, כי פה זה היה ירדן. אוקיי?
אז לא דיברו על פלסטין ככה. זה אחרי שאיחדנו את הארץ, ואחרי שירדן נתקע את הקשר עם הגדה המערבית של הירדן, זאת אומרת, אחרי משנת 88, כשעבר החוק בירדן שמנתק את ירדן מהגדה המערבית, אז עכשיו זה הכל שלהם, הכל שלהם. ואתה רואה, זה תמיד, בכל מה שמציירים, תמיד זה פלסטין השלמה. אתה רואה? תמיד השלמה. לעולם לא תראה את, רק את יהודה ושומרון. אוקיי? אגב, פה פתאום הם קללו את הגולן משום מה. הם קללו את הגולן, חטפו על זה מהסורים. אוקיי? בכל מקום שאתה רואה, וכן, זה המפתחות של השיבה. למה שני מפתחות יש לו? אחד למטה, אחד למעלה? היו לו שתי נשים, ולא כל אחת יש בית, אז יש לו שני מפתחות. כשלאחת יש כאב ראש, הוא הולך צרה שנייה. גם זה? זאת גברת, יש לה אחד. כי יש לה בית שלה. אוקיי? זה ההיגיון. כן, מחזיקים את המפתח, לא עוזבים. חק אל העודה, חוק, כן, זכות השיבה. הנה, פלסטין, יהיה עם המפתח, אתה רואה? זה המילה פלסטין כתובה פה. פי, למד, סמך, תת, המפתח הוא תת. יוד ונון. כן? תמיד, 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 זה פלסטין השלמה. אתה רואה פה אלעת, פה מטולה, זה הכל. עכשיו שימי לב, הם עוקבים אחרי גם גבול הצפון, על פי יישובי חומה ומגדל. כן, נעריה, מסגב עם, מטולה, כן, הכל, הם לקחו את המפה שלנו. כן? זה המצרים שחתכו את זה, איך שחתכו, אתה רואה את זה הכל. לכן, בראייתם הכל פלסטין. הם לא מבחינים בין חיפה לחברון. הכל פלסטין. אבל בשנות ה-20 למשל, היית שואל ערבי פה, מה אתה? טורקי. או סורי או טורקי. תראה, המפות הטורקיות הרשמיות, הם לא מכירות את פלסטין. לא יודע אם אתה יודע, אבל... יש לי מפה טורקית משנת 1893. זה הדבר הזה. זה המפה של האימפריה העות'מאנית. זה טורקיה היום. פה זה סוריה, זה לבנון, זה ארץ ישראל, זה קפריסין, כן? זה עיראק. כן, מתעקנים? 1893. לא יכול להיות. זה מה שכתוב פה. כי הקו הגבול עם מצרים, עם סיני, הוא נקבע ב-1906. 1800... מה, הגבול הזה? כן. משום מה, פה כתוב 1893. לא אני כתבתי. עכשיו שימו לב, פה יש הרבה מאוד מקומות, יישוב. פה למשל, פה כתוב סוריה. שימו לב, מגיע עד הנגב. זה וילאית אל שם. וילאיה זה מדינה כמו מדינת ניו יורק, ניו ג'רסי, כן? האימפריה העות'מאנית הייתה מחולקת למדינות אדמיניסטרטיביות, כן? אז זה וילאית, זה נקרא בטורקית. זה וילאית אל שם. זה וילאית ביירות, היא מגיעה עד יפו. זה מותסריפיית אל קודס, זאת אומרת, מחוז ירושלים, נפת ירושלים. אוקיי? חפשו פה, יש פה יפו, הנה, זה יפה, זה רזה, זה טנטורה, קיסריה, אוקיי? נער איסקנדרונה. טורקית, אורתומנית. נער איסקנדרונה, זאת אומרת, נער אלכסנדר. פה חיפה, חליג' עקה, מפרץ עקו, עקו, אוקיי? צור, צידון, אוקיי? זה הכל. מילה אחת לא מופיעה פה, חשובה, והיא פלסטין. לא מופיעה. מתי התחילו להשתמש הבריטים. הבריטים. שנה מדויקת? ומי
תראה, כשהבריטים קיבלו את המנדט ב-23 מחבר הלאומים, זה היה the mandate over Palestine. כן, מתי אבל הערבים התחילו? בעקבות הבריטים. בעקבות הבריטים. מ-23 הערבים התחילו להתייחס לשטח כפלסטין? כן, לא היה לשם אחר. סוריה נהייתה שמה, בצפון, זה כבר לא סוריה הגדולה, לבנון זה שם, אז מה אנחנו? אגב, זה הסיבה למשל, למה בירדן יש אנשים שקוראים לעצמם פלסטין, למרות שהם לא היו פה מעולם. אתה יודע, בירדן יש, הייתי אומר, שלוש קבוצות שנקראות לעצמם פלסטינים. האחד זה הפליטים שבאו מ-48, למחנות הפליטים בירדן, וחדד וירמוק ואחרים. יש עוד אנשים שעברו כבודדים לאורך השנים, בגלל אלף סיבות, אבל יש גם הרבה מאוד אנשים שחיו מעולם, מאז ומעולם, הם ואבותיהם, בעירביד, בסלט, ברמסה, בזרקה, כל הערים מאמן צפונה וקצת מזרחה, ערים שישבו בהם אנשי עיר ואנשי כפר, זאת אומרת, והכפרים, ג'רש, הם קוראים לעצמם פלסטיני, למרות שמעולם לא היו פה. למה? א', כששתלו הבריטים, וזה אמורה להיות פלסטין, הרי פלסטין אתה צריך להיות גם אנחנו וגם ירדן. כן. שתי גדות לירדן, כן? ולכן הם נקראו פלסטינים. ואז ב-24 מייצרים להם את אמירות עבר הירדן, ונותנים סידור עבודה למשפחה ההשמית, כן, לאבדאללה, האבא של הסבא של המלך הנוכחי, ולאח שלו הבריטים נותנים סידור עבודה ב... זה התחיל בדמשק, אז הצרפתים סילקו אותו, אז נתנו לו סידור עבודה בבגדד, בסדר. עכשיו, עומדים עכשיו, על מי הוא מסתמך? על הבדואים. אוקיי? על הבדואים, כי הוא היה מסעודיה, כן, סילקו את האבא שלו גם את שריף חוסיין, הסעודים, ואותו. אז הוא מסתמך על הבדואים, כי הם קרובים לו תרבותית. הוא לא מסתמך על הפלאחים ולא על תושבי העיר, כי הוא בן המדבר. ויש איבה גדולה, מסורתית, בין הפלאחים ואנשי עיר לבין הבדואים. והבדואים נתפסים כחסרי תרבות אצלם. הוא מסתמך על הבדואים. אז אם הם יגדירו את עצמם כירדנים, זה בעצם בדואים. בחיים הם לא יעשו את זה. אנשי עיר ואנשי כפר לעולם לא יגדירו את עצמם כאנשי מדבר. זה בערך כמו שאנשי יישוב יגידו, אנחנו גרים על העצים, או במערות. אין דבר כזה, אוקיי? זאת אומרת שאם הם יגידו אותם כירדנים, הם בעצם אומרים, אנחנו בדואים. אז לכן המשיכו אותם תושבי ערים וכפרים, מאמן צפונה ומזרח קצת, המשיכו להגדיר את עצמם כפלסטינים, על פי ההגדרה המנדטורית, כדי לא לקרוא לעצמם ירדנים. סורים. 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 כי סוריה הייתה, הנה, סוריה הייתה כל השטח. הקו הארוך הזה, הקו הארוך הזה, וילאית אל שם זה זאת, פה כתוב סוריה, הקו הארוך הזה, זה הסמך של סוריה. אוקיי? אז הם ירדו את עצמם או כסורים, או דרום סורים, או אוטומנים באזרחות, אבל לא פלסטין, כי זה... אומר שהמושג פלסטין חודש על ידי הבריטים. הבריטים. מתי הוא עבד? כשהורים קראו לזה, מתי הוא... זה נקרא פלסטין, גם ירדן של היום, גם ארץ ישראל. ההורים שלי, כשהגיעו לארץ בשנות ה-30, הם באו לפלשתינה. יש תעודת לידה, אני נולדתי פלסטינה עין. נכון. האזור נקרא פלסטין מאז הרומאים. אדריאנוס. מתי הפסיקו לקרוא פלסטין, אלא הפך לסוריה הגדולה? אז תתפלא, לא הפסיקו. יהודים לאורך ההיסטוריה, יש מפות יהודיות, ולא רק יהודיות, תראות על פלסטין או פלשטין או דברים כאלו. הערבים איך קראו לזה? פה? מי יש מוחמד, איך קראו לאזור הזה? הם לא השתמשו במילה פלסטין. כן. היה ג'ון פלסטין. בדיוק. בכיבוש האסלאמי של 637-8, פה בארץ, המקום נקרא ג'ונד פלסטין, מחוז פלסטין. ועיר הבירה שלו הייתה, מה הייתה עיר הבירה? רמלה. אם יש להם טענה על איזושהי עיר זה רמלה.
כעיר בירה. אוקיי? גיילת יותר קרוב לנתב"ג. בכל מקרה, זה הקטע. כל הסיפור של פלסטין המודרני זה סיפור חדש שהגיע לשיח הערבי בעקבות המנדט הבריטי. המעניין, זו תוכנית החלוקה, אם אתם מסתכלים על המפה המקורית שצוירה על ידי האום, בתוכנית החלוקה, זו המפה. אני לא יכול להגדיל את זה, אבל מה שכתוב פה זה פלן דה פלסטין, כן, זה תוכנית לפלסטין. כאשר הצהוב כתוב פה ערב סטייט, לא פלסטיניאן סטייט. פלסטין זה הכל, זה ערב סטייט וזה ג'ויש סטייט. זה תוכנית החלוקה בין ערב וג'ויש, כשהכל זה פלסטין. אוקיי? עכשיו השתנה כל ההגדרות. אגב, הסיפור הזה של שינוי בהגדרות ושינוי מפות מתרחש ממש בתקופה שאנחנו רואים. ולמה אני מתכוון? הרי דיברתי קודם על ירושלים, שבראייתם נוכחות יהודית בירושלים היא לא נתפסת. לפני 67, הרי ירדן הייתה פה והיא פרסמה מפות לתיירות, לתיירים והכל. יש לי את זה כאן. יש פה ספר, Guide to the West Bank and Jordan. כן, מדריך לגדה המערבית ולירדן. כן, זה הספר הזה. זה הספר. כן. בעמוד הראשון מודבקת מפה. זה המפה. היא נמצאת פה. זה הדבר הזה. וכשאנחנו מסתכלים על המפה הזאת, רואים משהו מדהים. זה של ירושלים, כן? שימו לב. מה כתוב פה? מאונט מוריה. מפה ירדנית בשנת 1963. דום אוף דה רוק, כן, כיפת הסלע, כאשר בדרום זה אל אקסה. הבניין בדרום, זה שיש לו כיפה, כסף. והוא נקרא מסגד אל אקסה. אוקיי? מפה דומה, יש בפורסמה שנתיים קודם, בשנת 1961, במסמך קצת אחר, ג'רוסלם אין פנורמה. זה גם הסברים, אבל בעיקר זה מפה. זה מפה אחרת, אבל מראה דבר די דומה. איפה זה? ג'רוסלם עם פנורמה, זה הדבר הזה. זה המפה פה שמקופלת בפנים. כאשר גם פה, זה פרספקטיבה אחרת על, כן, על העיר העתיקה. עכשיו שימו לב מה שיש פה. יש פה M, O, לא, הנה, M, O, R, I, A. רואים פה? זה ה-M, O, R, I, A. כן, גם H. מוריה. יש פה, אין פה בעיה להראות מוריה, כאשר, אם תסתכלו, אל אקסה כתוב פה באיזשהו מקום גם כן, על הבניין הדרומי. אוקיי? זאת אומרת, אין להם אז שום בעיה להראות שההר הזה זה הר המוריה, כי לפני 67 היהודים לא היו שם. והם רוצים להביא תיירים מאירופה, מבריטניה, מכל העולם הנוצרי. אז כדי לחבר להם את זה עם התנ״ך, הם, אין להם שום בעיה לספר שזה הר המוריה וכו'. ויש עוד מפות כאלה. מפות קדומות יותר, מסוף שנות ה-20. רגע, דבר על שנות ה-20, דבר יותר מזה.
זה עוד מפה, עוד מפה אחרת, מאונט מוריה, אל חרם א-שריף, דום אוף דה רוק, ואל אקסה זה בדרום, אותו דבר. וזה שלוש מפות ירדניות, זה משנת 62. לא רק זה, אם הולכים עוד קודם לכן, המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, שונא יהודים גדול, מוציא מדריך ל... זה הדבר הזה. זה אגב היה כרטיס הכניסה להר הבית, שבאו תיירים והורידו פה את הפינה כביקורת. יש פה חירור. וזה כרטיס מספר 2997. אוקיי? כל אחד נכנס, וזה נשאר לו ביד כדי לקרוא כשהוא מסייר בהר הבית. מה הוא כותב במקום, במסמך הזה? מדהים. כן, זה המסמך. כן? A brief guide to אל-חרם א-שריף. כן, זה הדבר הזה. Jerusalem published by the Supreme Muslim Council, פורסם על ידי המועצה המסלמת העליונה, שבראשה עומד אז חאג' אמין אל-חוסייני, זה בירושלים 29. כן, מישון 29. מה הוא כותב במסמך הזה? שימו לב. עמוד 4. The Haram, זאת אומרת, המתחם, historical sketch, סקירה היסטורית. נקרא רק שני משפטים. Its identity, מכאן אני קורא, its identity with the site of Solomon's temple is beyond dispute. הזהות של הר הבית עם מקדש שלמה היא ללא עוררין, ללא מחלוקת. This too, זה גם כן, is the spot, הנקודה, according to the universal belief, universal belief, כולל האסלאם, on which, וכאן הוא מצטט פסוק משמואל, David built an altar unto the Lord and offered burnt offerings and peace offerings. ואיבן שם דוד מזבח לשם, ויעל בעולות ושלמים. אין בעיה. בשנת 29, 30, זאת פעם 30, זה אותו דבר. אין בעיה למופתי, צורר היהודים הגדול. אבל לא הייתה לו שום בעיה לכתוב שחור על גבי לבן, הוא שהיה צורר, אתה יודע, הוא הרי השתתף בהשמדה של יהודי הונגריה ב-44, גייס 30 אלף בוסנים לשמור את הגשרים של הרכבות שהובילו את היהודים מבודפסט להשמדה באושוויץ, כדי שלא יפוצצו אותם הפרטיזנים. זאת אומרת, הוא, למרות שהיה שונא יהודים גדול, הוא לא הייתה לו שום בעיה להודות ששטח הר הבית זה מקדש שלמה, ואפילו דוד אביו אלה בו לא תושלמים. אוקיי? אבל היום הסיפור אחר לחלוטין. הגיאוגרפיה השתנתה פתאום. מה קרה היום? דבר ראשון, מי שקורא ערבית, על מג'ד אל-אקסה. כל שטח הר הבית הפך להיות לאל-אקסה. זה כבר לא הבניין בדרום, אלא הכל נהיה אל-אקסה. למה? כי אל-אקסה מופיע בקוראן. אפשר יהיה יותר לגייס את האנשים על אל-אקסה, אם נקרא את הכל אל-אקסה. גם אומרים את זה. אל-אקסה זה כל ה-144 דונם. מה? כיפת הזהב, מה זה נקרא? בזמנו. כיפת הסלע. אבל אל-אקסה זה הכל. זה לא רק הבניין בדרום כפי שהיה במפות הישנות. עכשיו זה הכל אל-אקסה. למה? כי הרבה יותר קל לגייס. למה? כי הם שומעים אחרי משנות ה-80, למשל את הרב שאר ישוב הכהן, הרב של חיפה, ינעמו לו רגבי אפרו, שהוא מדבר על להקים בית כנסת בצפון הר הבית, בפינה, קטן. מה הבעיה? זו הרחבה הרודיאנית, לא קודש לדי חזל. ונעזה, פתאום הם רואים שהיהדות חוזרת להקים בית כנסת על הר הבית. אז הם מזדעקים, אומרים לא, הכל אל-אקסה. לא, זה לא רק החלק בדרום.
הוא אמר, אנחנו אין לנו שום דבר עם אל-אקסה, שיהיה בדרום, לא. הכל אל-אקסה. הרבה יותר קל להגיד עכשיו, מה פתאום אתם בונים פה, הכל אל-אקסה. הלאה. שימו לב, זה, גם, זה הכל מודרניות. על מג'ד אל-אקסה. פה, על הכל, לא הבניין בדרום. הכל. פה שהוא מרים את הכל, את שטח הר הבית, פה כתוב על מסג'ד אל-אקסה, על מובארק. כן? מסגד אל-אקסה מבורך. מה הוא כאל מסג'ד אל-אקסה על מובארק פילבלד על קדימה בלקודס? מקומו של אל-אקסה בעיר העתיקה בירושלים. הנה לכם, זה אל-אקסה. עכשיו המסגד בדרום קיבל שם חדש. על מסג'ד אל-קיבלי. המסגד של כיוון התפילה. כבר שינו את השם. פעם הבניין הזה נקרא על מסג'ד אל-אקסה, היום קוראים לו עם החץ על מסג'ד אל-קיבלי. זאת אומרת, כשאתה עומד פה מפלל דרום, אז זה כיוון התפילה. המסגד, הכל זה מסגד אל-אקסה, וזה על מסג'ד אל-קיבלי. אוקיי? ההגדרות משתנות, הגיאוגרפיה משתנה, המפות משתנות, כדי לעמוד מול היהודים, כדי שאנחנו, הכל אל-אקסה, אל תבוא לפה, כי הכל אל-אקסה. מה שמופיע בקוראן. אוקיי? זה הסיפור של כתיבה מחודשת, פייק ניוז, בשביל לעמוד נגד הטענה היהודית, שזה הר הבית ואנחנו רוצים פינה בצפון. זה הכל. כדי שהיהדות לא תחזור, וזה בדיוק הקרטוגרפיה החדשה. תראו, בערבית יש פתגם שאומר, אכזב לזם יקון זכור. זאת אומרת, שקרן צריך שיהיה לו זיכרון טוב. לפי מה שאני רואה, יש להם זיכרון חלש מאוד. לא זוכרים מה ש... המופתי הקודם, לא זוכרים כל. ויש עוד דברים. איקרים הסברי יום אחד, יש לי את זה בקליפ, שאומר, אנחנו אסחב אל בית. אנחנו בעלי הבית. לא אתם. אנחנו. איקרים הסברי, המופתי הקודם. הוא עוד רעין חי, הוא לא בריא, אז הוא התפטר ומינו מישהו אחר. אבל הוא שם עדיין פעיל. אנחנו אסחב אל בית. אנחנו בעלי הבית. לא אתם. אתם שם. אנחנו בעלי הבית. למה? אתם בחוץ, אנחנו בפנים. לא תיכנסו להר הבית. לכן הם מתעצבנים שאנחנו מתפללים שם. והוא מדבר על זה במיוחד. זהו רבותיי, המאבק הוא על כל הקופה, לא רק על ירושלים ולא רק פה. זה מאבק על הכל. וכשאנחנו נתחיל להרוס במו ידינו, זה יימשך גם כמות אחרים. אינשאללה, כפי שהם מקווים. אם עוד יש שאלות, אני אשמח לנו. יש לי שאלה קטנה. קבל תשובה גדולה, תיזהר. מעבר לנגע... שמך ארנון במקרה? לא, גיל. אוקיי. אוקיי. מעבר להנהגה הפלסטינית והתקשורת הפלסטינית שמציגה פה, איפה האזרח הפלסטיני שהחלה אחרונה פוגשים אותו, שחזית אני לא מרגיש אותו, כל כך מעניין אותו פלסטיני, לא יותר מעניין אותו חמולה, אבל אם אתה רואה בפועל שהם לא מרים, הם מנסים להתקדם. השאלה אם, זה, אם, זה, אם, אם בראש של האזרח יש את העניין של פלסטין, או שזה רק הדמגוגיה. אז ככה, אני טוען כבר הרבה שנים, שהרעיון הפלסטיני כעם נכשל. ויש לזה כל מיני קריטריונים סוציולוגיים. למשל, נישואין. כרגע שאני רואה שבחורה מחברון אין לה אופציה להתחתן עם בחור משכם, זה לא עם. וכשבחורה מאבו סננה לא תתחתן עם בחור מג'אברי, זה לא עם, זה שבטיות. אבל בחורה מעזה, כן התחתנו איתה. יקנו אותה. למה היא בזול? יקנו אותה, חלמה, כן. והמשפחה תמכור אותה. בעיקר אם היא כבר בת 24 והרכבת כבר עזבה את התחנה. אוקיי? זה הסיפור. ולכן אני בודק את הכל דרך נישואין. פשטני, אבל אמיתי. אני לא קונה סיסמאות, ואני לא קונה סקרי דעת קהל. וגם לא דגלים ולא כלום. אני רואה את האמת. האמת היא איפה שאדם מחתן את ביתו. שם זה דבר רגיש מדי, זה דבר אמיתי מדי, לא משחקים עם זה. סיסמאות ודגלים, זה אתה יכול להחליף כמו גרביים.
אפילו יותר תחוף מגרביים. אתה יודע, הגברים לא אוהבים להחליף גרביים. חל גם על הישראלים, חסידי פרס, לא התחתנו עם מישהו מהם. אני לא טוען שאנחנו עשויים מאור אחד מבהמה גסה. אבל אנחנו לא הורגים אחד את השני. אבל משהו קצת יותר רציני. בשעתו, לפני 40 שנה, שמעתי דוקטור משה שרון. מורי ורבי, ברוך תהיה. את מה שהוא שכח, אני עוד לא למדתי. מבחינה דתית, לעולם לא יהיה פה שלום. בוודאי. זה לא נאמר פה. למה? כל הקיום של ישראל זה כל הקיום של ישראל זה קצר דתי, קצר תיאולוגי. מרדכי, מה המקום של הרב ישראל? מהתפיסה מהקונספט הלאומי לקונספט האישי לפלסטיני אדם פרטי, הוא באמת רואה כמו שהם טוענים לפחות כלפי חוץ שמבחינתו מכירת הקרקע ויהרג ואל יעבור, לא ברמה הפרקטית שבאמת הרגו אותו, אלא ברמה התיאולוגית והאידיאולוגית ויהרג ואל יעבור, שזה לא ככה ויש קצה חוץ שהוא באמת יסכים לוותר על הקרקע. אז ככה, יש פסק הלכה שיצא עוד על ידי המופתי חאג' אמין אל-חוסייני, שמטיל מוות על כל מי שימכור אדמה ומי שיתווך למכור אדמה ליהודים. שלחו לי את זה יום אחד בפקס מאל-אקסה. שלחו לי, אני לא יודעת אם זה 7-8 עמודים, חתמו על זה איזה 100 חכמי דת אסלאמים, מאינדונזיה במזרח ועד מרוקו במערב. כולם יודעים את זה, כולם מכירים את זה. איפה העניין? לא, אני לא צריך. שימי לב, כל הגברים פה חולצות קצרות. הגברות מחורבלות. מה זה? זה קצר ביולוגי. לא, זה הוכחה, זה יצא לאחרונה באיזשהו הוכחה, באיזשהו מחקר שמוכיח באותות ומופתים של גברות יותר קר מגברים. אני חושב שמה שקורה פה זה מוכיח. לא, זה בגלל צורת זרימת אגם, אומרים שזה זרימה שונה של אדם בגוף. לגבי האדם, תראה, קורה שהרבה מאוד מוכרים אדמות. אני עצמי פונים אליי בערך פעם בחודש. בוא, תשמע, יש לנו אדמה ליד זה, ליד התנחלות זאת, צמוד לגדר פה. הם מבינים מה הקשר של צמוד לגדר. בוא, תמצא קונה. ואני מדי פעם מנסה ליצור כל מיני זיווגים כאלו. הולך, הולך, לא הולך, לא הולך, אין מושג. למה הם מוכרים אדמות? למה הם מוכרים אדמות? ממש יש, כל הזמן יש טפטוף של אנשים שרוצים למכור. יש כל מיני סיבות. דבר ראשון, סכסוכים. יש לפעמים סכסוכי אחים, סכסוכי בני דודים, סכסוכי זה. אבל אני אראה לו. אני אראה לו מה אני אעשה, אני אביא לו פה את היהודים. זה, אתה יודע, האחד הורג את השני, השני מוכר את האדמה שלי, להוא, כדי שיהיה לו שכן יהודי. גם היום, היום ירודו לו טוש. לא, לוקח את הכסף, עובר לקנדה. Okay. תמצא את הרוח לפי שתמצא אותו. זה דוגמה, סכסוכים פנימיים. לאחר מכן, יש לך את הסכסוכים עם המוכתר או עם הסולטה, עם הרשות הפלסטינית. הם הוציאו איסור למכירה, אני אראה להם מה הם עשו לי ככה, עשרו את הבן שלי, נתנו לי כנס, אני אמכור אדמה ליהודים, אני אראה להם. אוקיי, זה כל מיני כאלו מוטיבציות שיש. יכול להיות גם כסף. יש אנשים שלא אכפת להם. שמע, אתה יודע, עכשיו הרמדאן. אתה יודע כמה באמת שמים? באמת שמים. את כל החודש, 30 יום צאת החמה, צאת הנשמה? הרבה יותר מאשר לפני 40 שנה. תתפלא. הם טוענים שהרבה פחות. שפעם צמו. היום איזה צמים. הם אומרות לך שהם צמות. התנועה האסלאמית בארץ, התנועה האסלאמית הצפונית, עשתה לפני איזה 15 שנה, סקר בקרב תלמידי חטיבת ביניים. חטיבת ביניים זה הקטע הכי רגיש, כי זה גיל התבגרות מוקדם. זאת אומרת, מה זה חטיבת ביניים? מכיתה זין, זאת אומרת, חבר'ה של בני 13, בנים ובנות, עד כיתה יוד. מאיזה גיל תרצום? מה זה? הם צריכים לצום מגיל בגרות, מגיל התבגרות. למרות שהרבה מתחילים גם קודם. מתחילים בגיל 3. וזהו, מתחילים, מי שמבין עושה את זה גם קודם. אבל בנים חייבים מגיל התבגרות.
אבל מתברר... בתוך ישראל. התברר להם להוותם ש60% לא גומרים את הרמדאן כמו שצריך. ההוא צם יותר, צם פחות, כ-60% לא צמים לפחות יום אחד. עכשיו, לגבי בנות יש להם תירוץ. כי בנות... בסדר. אבל הן צריכות להשלים. אחרי הרמדאן הן צריכות להשלים. עשרה, לא חשוב. כל אחת עם הימים שלה. בסדר, אז לפחות לגבי בנות, אם בחורה אוכלת ברמדאן, אז בסדר, אף אחד לא מקשה עליה. אישה בהיריון לא חייבת לצום. מנקת לא חייבת לצום. זה בערך כמו דיני, כן, צומות אצלנו, שמעוברת ומניקה לא חייבת. בסדר, אבל בנים צריכים לצום. הם גילו נורא והיום שיש כמה לא מתפללים. כמה בכלל לא אכפת להם מהאסלאם, בלי סוף. וזה התוצאה. עכשיו, זה סקר שלא פורסם. אני מקרה הגיע אליי, לא מקרה, אלא מישהו הבריח לי את התוצאות שלו. הם דברים נוראים, הם יצאו בגלל הסקר הזה, הם יצאו למסע בנינו בסכנה. אתם יודעים, יש להם את המסע אל-אקצא בסכנה. כל שנה בספטמבר עושים אירוע באום אל-פחם. נשמע כמו פשקביל כזה. אתה עושה אותה פשקביל? לא, יש לי את הפשקביל פשוט. לא פחות ולא יותר. זה הפשקביל. אם אתה רואה, זה מודעה שאני הדבקתי על קיר, אתה רואה? אתה רואה פה למעלה את הניירות דבק? את הצלוטייפ? אתה רואה למעלה? אוקיי. זה ההזמנה, זה... הנה. אתה רואה את ה... זה מודעת קיר שאני הורדתי בסכנין, נדמה לי, מהרג'אן אל-אקסה ויחתה. זאת אומרת, עצרת אל-אקסה בסכנה, מספר 6, זה היה ב-14.9.2001, הם מראים בגאווה רבה את ה... כן, את פה, את כיפת הסלע, אבל מתחתיו, את גירי המדרגות שהם חפרו ב-99, שהרסו את העתיקות שם, ששפכו את כל החול שעכשיו בר אילן חופרת שם עם גבי ברקאי, אוקיי? עכשיו לא רק זה, הם גם מראים בגאווה רבה את הבולדוזר שעשה את העבודה, למרות שזה הרס עתיקות. למה? אנחנו אסחאב אל-בית, אנחנו בעלי הבית, אוקיי? למרות שזה עבירה על החוק, גם להכניס שם בולדוזר וגם לחפור בלי אישור וכל הדברים הללו. אם אתה חופר בכזה מקום, אתה חופר עם מברשת, בשביל לא להרוס. אבל מה אכפת להם? כן, בערך כמו שבדאש, לא אכפת להם, כן, שרידים של הבבלים ושל האשורים, הורסים וזורקים הכל, או כמו שהטליבן הרסו את השני פסלים של בבמיין, של בודהה, אותו דבר אלה, הרסו את, כן, את העתיקות של הר הבית, ואין להם שום בעיה עם זה. זה הקטע, למה? כי אנחנו אסחאב אל-בית, אנחנו בעלי הבית, ולא היהודים. זה הכל נועד להראות את הדבר הזה שהם, בעלי הבית, והיהודים לא יחזרו חזרה להיות דת אמיתית, דת חיה, דת קיימת, דין חק. זה הכל. כל השאר זה הכל פרשנות, אבל זה המוטיבציות האמיתיות. ומי שלא מבין את זה, לא מבין איפה אנחנו חיים. ערב טוב ולילה טוב. יהודי יכול להיות פלסטיני? תשאל אותם.